טוב, אנחנו רוצים להסביר איך הפורמולה עובדת. הפורמולה הזאת היא מרקחה שנעשתה לפני קרוב ל-900 שנה. הרמב"ם כתב 11 ספרי רפואה בהרבה מאוד נושאים, רובם ברפואה מונעת, זה הייחודיות שלו. ואני הרבה מאוד שנים למשפחה ולחברים לקחתי בעצמי את הפורמולה. לאחרונה אמרו לי, תשמע, בוא נוציא את זה לכולם. היה לנו כמה בעיות בלהפוך את זה להיות חוקי לפי הרשויות, באופן רישוי, משרד הבריאות וכו', כי באמת צריך להבין את המינונים הנכונים. הגענו לפורמולה, אוקיי? וכולכם יכולים ליהנות ממנה. מה למעשה אנחנו עושים? אנחנו עושים שני דברים. אחד, אנחנו נותנים חומר ייחודי שמעורר צמיחה, שזה מאוד מאוד חשוב. דבר שני, אנחנו מזינים את השערה בצורת הברשה מאוד ייחודית. ההברשה הזאת היא גורמת לחלבונים. השערה עשויה מחלבון, למי שלא יודע, חומצות אמינו שהופכות לקרוטין, ולמעשה ככה בנויה השערה. אבל תמיד לשערות יש חוסר בהזנה. בצורת הברשה ייחודית, שאני מסביר בסרטון נפרד, אני מראה איך אנחנו למעשה מזינים, תקראו לזה, משקים את השערות. עדיף בערב, מי שאין לו זמן, שיעשה את זה בדרך לעבודה, מי שאין לה זמן כשהיא מתאפרת, דקה אחת ביום. להבריש את הקרקפת, לא להסתרק, זה משהו אחר לגמרי. מברישים את הקרקפת, אנחנו מזינים את השערות, שמנו את החומר, יאללה ביי.